שנה טובה וחג שמח. השנה, כמו בכל שנה, נערכנו גם לקראת שנת הלימודים. שדרגנו את כל מבנה הלימודים, בתי ספר, גנים, ושמנו דגש מיוחד על זהירות בדרכים. סימנו כבישים בכל רחבי העיר, סימנו את נשק וסע, החלפנו תמורים לתמורים חדשים. בנוסף, אנחנו מחליפים את כל תאורת הרחוב ברחבי העיר לתאורת לד, משדרגים כמעט את כל גינות המשחקים, כאשר נוסיף הצללה, משטחי דשא ובטיחות חדשים, נוסיף מתקנים בגינות ישנות. אז אני רוצה לאחל לכם שנה טובה, שנת שגשוג, שנה פוריה ופורחת, ושניפגש פה גם בשנה הבאה. חג שמח!